שלום לכם. הזמנו לאולפן את פרופסור שלמה נוי, דיקן בית הספר למקצועות הבריאות של הקריה האקדמית אונו. שלום פרופסור נוי. תואר שני בניהול החולה. מה זה? מדובר בעצם בתואר אקדמי שנובע מתוך צורך גדל והולך של מערכת הבריאות בכל העולם. אנחנו בעצם הראשונים להביא את זה לישראל, אבל התואר הזה הוא קיים בחלק גדול ממדינות המערב והמדינות המתקדמות. צריך להדגיש, קודם כל, מדובר בתואר קליני, כלומר בתואר טיפולי ולא תואר ניהולי. זאת אומרת, האוריינטציה כאן אינה אוריינטציה קלינית. זה חשוב להדגיש. הדבר השני, בעצם למה זה נוצר? מאיפה נוצר הצורך? הצורך נוצר מזה שיותר ויותר חולים מורכבים, שיש בהם מעורבות של מספר גורמים טיפוליים, מערכות הבריאות בכל העולם רוצים להוציא אותם מבתי החולים ולהעביר אותם על הקהילה. אף מערכת בריאות בעולם לא תוכל להסתדר בעוד 10 או 20 שנה. לא תוכל. התוחלת החיים העולה, המורכבות של החולים, המחלות הכרוניות שגדלות והולכות, כל אלה גורמות לכך שחולים נהיים יותר ויותר מורכבים. ואתה רוצה פחות ופחות שהם יהיו בבית חולים, אלא יותר בקהילה. על מה אנחנו מדברים? אני אתן דוגמה פשוטה. בואו ניקח חולה משותק, שנפצע בעמוד שדרה, והוא משותק שתי גפיים או ארבע גפיים. עכשיו זה חולה מורכב. הוא צריך רופא ריאות, כי הרבה פעמים הוא צריך מנשם. הוא צריך אורולוג, כי הרבה פעמים יש עצירת שתן. הוא צריך רופא שיקום בראש ובראשונה. הוא צריך רופא זיומולוג, כי הרבה פעמים יש זיהומים על רקע דלקת ריאות או עצירת דרגי השתן. מעבר לזה, הוא צריך את כל מקצועות הבריאות. פיזיותרפיה כמובן, ריפוי בעיסוק, קלינאות תקשורת איפה שיש פגיעה מוחית וכן הלאה וכן הלאה. אז אתה רואה שפתאום כדי להביא אותו אל הקהילה, אתה צריך פה 18 דיסציפלינות, 18 גורמים מקצועיים מגורמים שונים, ממקצועות שונים שיטפלו בו. האם זה ריאלי בקהילה? כמי שחי את המערכת הרבה שנים, התשובה היא לא. אתה לא תוכל להביא 8 ו-10 מומחים אל אותו חולה באותו בית ספציפי. אז אתה צריך מישהו קליני, שמכיר את החולה, מכיר את כל הבעיות שלו, ומאחוריו בצורה וירטואלית יש את אותם מומחים שהוא מתייעץ איתם. ובעצם הוא מנהל במרכאות כפולות את אותו חולה. כל בעיה שעולה באה לפתחו. הוא מפעיל את מי שהוא חושב שהוא צריך, הוא מכיר את החולה איתם, הוא מפעיל אותם. הוא לא בהכרח מקבל החלטות טיפוליות לבד, אבל הוא מונע כפילות. אם רופא מהתמחות א' אמר משהו שנוגד רופא מהתמחות ב', הוא מקיים את הדיאלוג ביניהם. הוא גורם שלא יהיה כפילויות, הוא גורם שלא יהיה כפילויות בתרופות. והוא שואל את כל מי שצריך לשאול. זאת אומרת, הוא מנהל את החולה המורכב. למישהו שיש מחלה רגילה, אנחנו לא צריכים את המקרה הזה. אבל לחולים כרוניים, לחולים ממושכים, עכשיו צריך גם את זה בבית חולים, אני רוצה להדגיש. אבל בבית חולים רק בסגמנטים מאוד ספציפיים. חולים משותקי ארבע גפיים, חולים עם טראומה מורכבת, מולטיטראומה, אלה החולים שצריכים את זה גם בבית חולים. אבל מרבית הצורך הוא בקהילה. פרופסור נוי, נשמע שמי שהולך לעסוק בתחום הזה, בטח ברמה של תואר שני, אתה מצפה שיהיה לו תואר ראשון מתחום המקצועות רפואיים, פארה רפואיים, כי הוא צריך איזשהו ידע. אז מי למעשה קהל היעד של התוכנית הזו? ואגב, למה צריך את זה ברמה אקדמית? אתה צודק, הקהל היעד שלנו זה כל מי שעוסק במקצועות הרפואה, רופאים, אחיות, רוקחים, פיזיותרפיסטים, קלינאי תקשורת, כל מי שבעל רקע רפואי, ידע רפואי בסיסי, שאיתו יכול ללמוד הלאה. למה מקצוע אקדמי? כי אתה צריך ללמוד לרוחב. אתה צריך ללמוד המון מקצועות שאתה לא מכיר. כפיזיותרפיסט, אתה פחות מכיר איך רופאים עובדים. כרופא אני פחות מכיר מה הפיזיותרפיסט עובד. אנחנו צריכים לעשות לימודי רוחב כדי שאני אוכל לנהל את המקרה. אני מבין טוב מאוד איך המקצוע הזה עוזר לחולה המורכב. אני מנסה להבין איך הוא עוזר למערכות, ואם זה עוזר למערכות, איפה ייפתחו תקנים לנושא הזה? איפה ישתלבו אותם בוגרים של הנושא בתואר השני הזה? מנקודת מבט של מערכת הבריאות, אין דרך אחרת אלא לפעול בדרך הזאת. ולמה? כי כל אחד מבין היום שלאור הזדקנות האוכלוסייה, המורכבות של החולים, העלויות, כל מה שלא נצליח, כל החולים שלא נצליח לטפל בהם בקהילה, לא נצליח להתמודד. עכשיו, להערכתי, ללא מישהו שלמד את ניהול החולה המורכב ויודע לעשות את זה נכון, לא תוכל להעביר חולים מורכבים מבית החולים אל הקהילה. ולכן, במישור של מדיניות בריאות לאומי, אתה חייב את זה כדי ליישם את מה שאתה אומר. ומה אתה אומר? חולים להעביר מבית חולים לקהילה. דבר שני,
ברמת החולה הפרטני. זה מונע כפילויות, זה מונע בדיקות חוזרות, זה מונע תופעות לוואי של, למשל, תרופות שניתנות על ידי גורמים שונים, ויש בהם יכולת לעשות אינטראקציה שלילית. אתה מונע את זה גם ברמת הרפואית של החולה, אבל גם ברמה המערכתית של עלויות. אתה מייעל את העלויות, אתה לא כל אחד צריך כל דבר, אתה עושה בהחלט תיעדוף של מה הוא צריך לקבל. זאת אומרת, המערכת גם ברמה של המקרו מיישמת כאן מדיניות נכונה, ברמת החולה הפרטני מיישמת כאן כפילויות, עלויות, וחשוב מכל, רפואה נכונה. כחבר שנים ואין סוף ועדות ועניינים שמדברים על שיפור רפואה בישראל, כמה תקנים ייפתחו לנושא הזה בתוך המערכת הרפואה של ישראל? כמו שאני רואה את זה, אני חושב שלמשל קופות החולים יקצו לזאת תקנים, זאת הערכתי, יקצו תקנים. ולחילופין, אם לא ישחלפו תקנים קיימים, אם יש היום יחידות לטיפול בית בכל הקופות, אז בהחלט כשהם יכירו בצורך הזה, הם ישחלפו תקנים או יוסיפו תקנים. אני בטוח בזה ללא עוד של ספק, בטח כשיותר ויותר יש שיקום בית, יש אשפוז בית, יש טיפול בית, כל הדברים האלה הולכים ויותר, הם צריכים את הדבר הזה. בלי זה, מעל גג זכוכית מסוים, זה לא יתפתח. היום יש בהחלט טיפולי בית, וזה בסדר ומצוין, אבל זה הגיע כבר, או יגיע בקרוב לגג שלו. אם אתה רוצה לעלות מדרגה לחולים מורכבים יותר, לחולים מונשמים, לחולים שהם לא תמיד יציבים, אתה צריך פה ניהול אקטיבי של המקרה הזה, וזה יהיה תחליף לבית חולים. אנחנו קוראים לזה היום, בחלק מהמקורים קוראים לזה אשפוז תת חריף, סבקוטי, כחלופה. זה החזון. כן. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים. ואני בטוח שיהיו לזה תקנים, ואני בטוח שאם לא יהיה תקנים, נגיד, אני בטוח שיהיה תקנים, אבל נגיד, אם לא יהיה תקנים, אז יש שחלופי תקנים. תודה רבה לפרופסור שלמה נוי. תודה לכם.